להיות כמו חייל. איזה קל יותר אתה? זה לא משנה. גם זה שני חצאים, זה וזה... כן, אבל זה לא שתבין איך, תבין שזה לא שתי חצאים. זאת אומרת, זה לא שתי חצאים שאני מדביק. הבנת? כאילו זה החלק עכשיו שהתחלת אותו. מה שעשית עכשיו. לא, זה דווקא ההפך. ראית, הצבעתי. וזה עוד פטנט שלי. גם אני עושה את זה. הייתי בנגר 2 בנגב קרמיקה. לא מתחרה, מנסים ללמוד או לקנות ממני את הפטנט. מקווה שזה יהיה החלק השני. מסביב לבריכות או לבתים, לא מחליקים על זה. ועוד יותר חשוב, זה לעולם לא מתחמם. אתה יכול ללכת בשיא הקיץ 50 מעלות, מה זה נעים? נעים כמה בריכות באתר שלי. כן, אין דבר כזה. אני עושה לוגויים, אני עושה שמות, משפחה. אבל יהודה, כל הכבוד, איזה טרקטור קנית? משהו? כן, זה בשביל ליישר את החול. פה היה לי... כן. איזה יופי, יהודה היפה. אין. פעם הייתי מפורסם שהייתי בזיכרון וזה, אבל יש לי אתר בפייסבוק, יהודה כבוד. אבל זה לא מגיע לסיפור. לייקים. מה זה? זה צהוב. זה עומד נכון? כן, אבל זה לא בשביל לעשות גרז. אבל להשקיע כל כך. כניסה לבית. בלאט, המוח בלאט. כן. עושה את זה ככה. פה הגיע לי הבטון שלה למטה. אני ממשיך, מצפה אותו בבטון. החול משמש לי גם כתבנית וגם ממלא לי את הנפח שלו. למחרת, כמו שאמר אורי, אני חופר. חופר מסביב. לא, כן, שם אותו על הצד, מוציא את החול מהפתח, ושם אותו יום-יומיים להתייבשות, סטי. עכשיו, החיסרון בשיטה הזאת, איך קוראים לך, תזכיר לי? פרדי. אם אדון פרדי משמין ממני 10 קדים כאלה עם ענבים, לא שנה, תעזור לך, אבל אני צריך להתחיל כל קד, התבנית שאני עשיתי היא נהרסת שאני שולף את הקד. אבל עם הגברת של פרדי, דליה, רוצה, יהודה, תעשה לי קד עם הענבים, אבל קצת יותר גבוה, יותר נמוך, יותר שמן, יותר זה, בלי ענבים, נושא משפחה שלנו, אני יכול לעשות הכל. ודבר מאוד חשוב לתורת החומר, הרי בטון צריך להשקות אותו הרבה. אז ביום הראשון שהוא נמצא פה, הוא סופג בדיוק את כמות הנוזלים שהוא צריך, למה החול רטוב. אז הקדים שלי מאוד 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 חזקים. אתה מקדם את הנוזלים מהחול, ביום הראשון הוא סופג אליו בדיוק את הכמות שהוא צריך, בדיוק מה שהוא צריך הוא לוקח. רגע, זה כמה זמן הוא יהיה בתוך החול? זה עשיתי אותו אתמול, מחר על הבוקר או היום בערב, אם יהיה לי חשק אני אוציא אותו. כאילו יממה בערך? כן, בקיץ 24 שעות אני שולף, למחרת, בחורף תהליך ההתקשרות של הבטון הוא יותר איטי, אז לפעמים יומיים אני משאיר אותו. ואם יש טמפרטורה מתחת לאפס והמים... עכשיו אם בן אדם רוצה, כמה קדים הוא הזמין? 10, 8? 15. כמה זמן אתה אומר לו? תראה, אני עכשיו הייתי קצת לא בריא ונחתי, אבל 15 כאלה אני עושה לו אני בכושר עבודה רגיל ב8-9 ימי עבודה. יפה. 9 ימי עבודה, אבל אם יהיו כולם סימטרים כאלה או יהיו כן, הבדלים קצת ביניהם במילה? לא, בדיוק, ואולי טיפה פחות... אתה יכול לעשות לפחות איזה 6... אני לא עושה בו זמנית, אני עושה 1.5 ביום. הארגז חול הגדול הזה הוא לשתי משימות. יכלתי לעשות אותו חציות. אחת, לעריכים. עריכים אני כן עושה הרבה וצריך יותר. ואני מעביר סדנאות, אז באים אליי קבוצות של אנשים, צריך מקום. אבל לייצור הקדים היה מספיק לי ככה. הנה יש לך שולחן גם כזה באישה. תראה איזה יופי של שולחן. השולחן הזה מוצא חן בעיניי שלו. בלטה עשיתי ככה. זה שולחן, של הזה. נמצא אותו רגליים, יותר... כן, אני לא משקיע ברגליים. רגליים גבוהות. גבוהות או לא גבוהות. כבד ריבה. כבד? כן, הוא כבד, זה בטון. אתה יכול לשים רגל אחת באמצע. רגע, אפשר לעשות אולי... זה דמקה עשית אותו. דמקה, שח. עשינו כלים גם.
הראשון שלנו עשינו לו כלים של דם מדליקים לאללה. באתר שלי זה מופיע גם. כן? כן. מאוד. זה אלוף. לא, אני קורא לזה אלוף העולם בארץ. ספר להם על הגדרות שעשית באביזה. איזה גדרות? אמרת קירות ש- אבן. כן. לא רק באביזה, בכל החיים שלי. יש לי עדיין למלאכות העתיקות. להחליף מנורה אני בקושי יודע, אבל כל המלאכות העתיקות, אני המומחיות שלי יותר מזה, עיזים וגבינות עיזים. איך אתה שומר על הידיים שלך שלא יהיו ככה? מה זאת אומרת לא ככה? הידיים שלי חלקות נשמה. כן? אני כבר לא... זה בטון בטון אוכל הורג את היד. הורג את היד. אוכל את הבשר. עכשיו זה יחסית טוב, למה העברתי סדנת גבינות ביום שלישי, אז הידיים שלי התרחקו יחסית. איפה גבינות שם בעיזים למעלה? לא, אני לא עושה גבינות, אני מלווה. בוא תראה, בוא. בואו תראו. כן? בקרים בעשר פרטים הזה. ועכשיו זה עונת ההמלצות. מה זה מצפה? זה לא זה של מישהו אחר? שרה, הוא מנסה להגיד לך משהו. דני כבר תפסה את השפה. אין לזה יותר. תראו, זה צלול. או את רוצה לעשות את זה. הנה, אל תעשי את זה. לא, תעמוד. לא, את. לא. אז מה? נו? מה קרה, את לא רוצה? למה? לא מוזר? או נתנו לך לא מוזר? היא לא רוצה? לא רוצה, לא מוזר. צריך. יש כאלה יונקים. או שבגלל שכל כך הרבה אנשים היא... קצת בלחץ. מתבלבלת. ומי האימא יש עוד אחד שלה? פה צעיר שהוא כנראה לא... כולם צעירים. זה האחרון שנולד באמת, השחור לבן הזה. זה נולד לפני 4-5 ימים. זה אקונומיקה, זה יורד הצבע השחור הזה? כן, מחפשים. אז ככה אני בא לבקרים לטפל בהם בערך לחצי שעה. אז מי לוקח מהם את החלב? לא, זה לא כבשים לחלב, זה לפיתום. זה לא... החלב זה לקטנים. זה לפיתום? כן, ברור, בארץ כמעט לא מגדלים כבשים לחלב. אחד כזה? כמעט לא אנחנו מגדלים ניקח אותו כבשים על לחלב. האש. ניקח לא לעשות עוקבת. על האש. כן. חלב שהמומחיות שלי זה עיזים, אבל כבשים גם. תגיד לי, אני לא שמעתי אף פעם שאוכלים בשר של עיזים. אוכלים מלא. אני לא שמעתי אף פעם. זה יותר בריא, אין בו שומן, והוא יותר טעים. אין בו שומן, הוא קצת יותר קשה. היי, הודו. עוד. אחרי זה רובם עזבו והביאו מצפון אפריקה אנשים לפה. טוניסאים ומרוקאים. כן, מרוקאים וטוניסאים. עם השנים זה יודעת, קונים, מוכרים, עוזבים. עכשיו, על האזור שלנו. כל האזור הזה, המועצה האזורית נקראת מטה יהודה, שזו המועצה האזורית עם הכי הרבה אוכלוסייה ויישובים בארץ. האזור שלנו נקרא חבל עדולם, והאזור הספציפי הזה נקרא עמק האלה. במקום הקודם, איפה שעשיתי את היום הולדת, כן, 100 ל"ג לאבא, בעומר. זה 100 מטר מאיפה שהיה הקרב עם דוד וגוליית. באים לשם מלא אנשים לראות, צלבנים וכל מיני. עכשיו, פה, אתם רואים? זה יישוב שנקרא גבעת ישעיהו, גם מושב. ההרחבה הזאת זה ההרחבה הכי יוקרתית והכי יקרה בארץ. ומה? זה כמה עולה חלקת אדמה של 500-450 מיליון וחצי שקל. רק החלקה, יש פה בתים שאתה מתעלף. אתה רואה את הבית הזה עם כל הבתים פה? מיליונים. עכשיו, אתם רואים פה, רואים בתים מעליהם, פה את הבתים רבי קומות האלה, פה בצד של הגבעה. זה, לא יודע אם קראתם, לא קראתם, יש לנו את הסקנדל שנקרא סקנדל של רמת בית שמש, שהם בונים, כן, הם בונים על הגנת הטבע וכל מיני, יש פה הפגנות. פה בצד זה יישוב שקוראים לו זכריה, זכריה, יישוב של כורדים. כן. פה ממול, אני לא יודע אם תבחינו, יש שם כאלה אנטנות וזה, זה בול איפה ששלשום היה פיגוע בגוש עציון, שרצחו בצומת גוש עציון. יופי. כדורים לא מגיעים. ופה ימינה, אתה רואה את הבתים האלה, זה הכפרים הערביים, וכל אלה, פה. פה לפני מלחמת ששת הימים, ועדיין הגבול עבר פה 500 מטר, אנחנו ממש נחשבים יישוב ספר.
כן, 500 מטר מפה היה הגבול פה לכל הכיוונים. זה פחות או יותר הסברתי לך. עוד דבר מאוד מעניין, בחורף, כבר שנתיים ברציפות, כל ערי גוש עציון, וואלה, שלג. לפני שנתיים שהיה השלג הגדול, היה לנו זה 10 ימים שלג. אז יודעת איזה נוף, היה ריח עולה משם עם שלג, כמו הקילימנג'רו, למה פה נעים וחם, ושם שלג. ממש שלג, כל הרכס הזה. בשנה שעברה ירד לנו שלג ככה, העובי הזה, פעם ראשונה אחרי 20 וכמה שנים. ירד טיפה שלג, יום שישי בבוקר קמתי איתך, היה שלג, ככה. ופה חבר שלנו בונה יורט, אתם יודעים מה זה יורט? אוהל. מונגולי הולך לגור פה ביורט. איזה יופי. כן, ויש עוד בחורה שם. גם כן הוא בונה יורט. שבנה, גם לה הוא בונה יורט. לא, היא בנתה כבר, יש לה יורט שהיא באה ממונגוליה. יורט זה אוהל מונגוליה תמיד. האוהל שהיא באה, כל העץ זה כמו לגו כזה. החיים שלנו הם לא לנצח, לא לוקחים כלום. לא משנה. נולדנו למות. כן, אמר לי פעם מישהו שהחיים זה המחלה היא 100% מוות. טוב, זה גם מחלה היא הכי ארוכה, זה יותר גרוע מסרטן. כן, המון שנים. לא, אבל זו מחלה טובה ב-70, 80, 90 שנה הראשונה בדרך כלל. 70. תלוי כל אחד והמזל שלו. טוב, עכשיו בואו אליי, נשתה קפה עוגות וכל מיני. את לא מתלוננת לו, כי יש בחור שבונה לבד עכשיו, כן. לא, יש בחור שבונה כאן, אפשר לבנות את זה לבד. אז זה הרבה עבודה. כן, כמה ימים לקח להם לבנות את זה. איזה יופי, העץ תסתכלי למעלה, היא עושה העילים מהעלים, יש לי 2 בבית. זה לא מבן, זה מצמר, היא שוזרת. הנה, יש אחד פה על הבחור. אין דבר כזה. אין דבר כזה. סופר אורגני, סופר זה, סופר זה. טוב, בואו תראו את הווילה. לקחת מצפן למפלסים? לא.